נו. עולם שאתם מנהים מפוסים. היה... למה הם רותחים? תגידו, היה לי תימון יחד. נפטר, לא עלינו נפטר. בא אישי צבא לילדים שלו, כתוב, תודה רבה לכם וזה, שזה, ש... תקברו אותי במקום הנכון, וזה, בקיצור, זה, בסוף הוא כותב להם, בסוף הצבא, השארתי לכם 3-8. ילדים נכאים, מה זה 3-8? מה זה 3-8? כל השבעה הם אומרים, טוב, מה זה 3-8, יאללה, מה זה 3-8? אמרו, טוב, סוף השבעה, נשאלתי מה היא אומרת וזה. כן. טוב, סוף השבעה, אחרי השבעה שואלים, אמא, תגיד, אבא ישיר צבא. כותב בסוף, 3-8. אמרה, מורי הזה יודע. הלכו למורי, אמרו לו, שלום. מורי, אבא שלנו נפטר, לא עלינו לפני שבוע. בצבא הוא כותב 3-8, אמא אמרה, אתה יודע. אולי, אני יודע, אבא שלכם ישיר לכם 3-8, זה ככה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אבא, מה הבאת?